אבל אנחנו רוצים להתחיל בסיפור אחר, וזה סיפור של בגץ, שנגד רישות אלחוטי, כך אומרים בעברית, נכון? כן, שזה וי-פיי בבתי ספר, אינטרנט אלחוטי בבתי ספר, ואתה, עורך הדין מיכאל בך, מייצג את, את מי שעתרו לבגץ כנגד הרישות האלחוטי הזה, קיבלתם למעשה עכשיו מין סוג של החלטה לעצור, נכון? כן. בוא תסביר לנו מה פסק בית המשפט בינתיים. משרד החינוך יזם פרויקט של מחשוב תוכנית הלימודים, שהוא פרויקט מבורך, שמבחינה פדגוגית ברור שהוא יועיל וישפר את איכות הלימודים. מה שנקרא, מחשב לכל תלמיד. כן, באמצעות לפטופים, שלכל אחד למעשה יחליף את המחברות, את הספרים וכו'. לפני שהוא יזם את הפרויקט הזה, הוא הקים מספר ועדות מומחים על מנת לבדוק מה הסכנות שיכולות להיגרם לבריאות התלמידים כתוצאה מהקרינה שממילא תצטרך להיות בה. כל ועדות המומחים שהוקמו לבחון את הנושא הגיעו למסקנה שצריך לנקוט בעיקרון הזהירות המונעת, כי מתחילים להתרבות יותר ויותר מחקרים שמצביעים על קשר בין מחלות כמו סרטן, מחלות לב, פוריות, הפרעות קשב וריכוז וכולי, לבין קרינה שהיא נקראת קרינה בלתי מייננת, ואין עוררין שדווקא דווקא הילדים הם האוכלוסייה, אבל זה כל המומחים לא חלוקים, היא האוכלוסייה הרגישה ביותר. נכון, רק שאלה קטנה, מתי נשאו המסקנות האלה? באיזה שנה בערך? הוועדה האחרונה שאני זוכר הייתה ב-2012. כי אני אגיד לך מה טיפה מוזר. אני גם לא מפקח מזה, ואין לי ספק שזה יוכרז יום אחד כסיגרה של זה. אני בטוח שזה יקרה עוד 10 שנים, אבל זה לא השיחה כרגע. אתה יודע, הילדים שלנו מגיעים לבית הספר לפחות עם אחד כזה. יש כאלה גם עם שניים. ועם האייפד בזה, אז זה לא קצת התעלמות להגיד שדווקא הרשות... מה זה מגיעים לבית הספר? הם יושבים כל היום עם זה, קרוב כל כך. אז דווקא שם, והבית הוא מרושת, והרחוב, והפארק, שאלה מצוינת, שאלה מצוינת שנשאלנו לא אחת. יש הבדל בין הווי-פיי שאתה חשוף לו בבית קפה או בבית מלון או בבית כן. שהיא קרינה סביבתית, שאגב היא וולונטרית, בבית אתה מחליט אוקיי, לעשות. אוקיי, לבין? לבין הקרינה בכיתה, ששם פועלים ביחד 30 או 40 מחשבים, בתוך מין אינקובציה של קרינה, ששם רמות הקרינה מגיעות לשיעורים גבוהים. לטענותכם. לטענות מומחים. אוקיי, אז יש פה, הבאנו מומחית במקרה, יש לנו מומחית באולפן, אז רק שנייה אחת. פרופסור סיגל סדצקי, מנהלת היחידה לאפידמיולוגיה של סרטן וקרינה במכון גרטלר בשיבה. מה שנקרא נכון או לא נכון? חלק מהדברים נכונים. לא, הסוף, לגבי הסייפה של הדבר, כאילו, זה נכון שבכיתה עם 40 מחשבים הקרינה משתוללת יותר? היא לא משתוללת, ברור שכשיש 40 מחשבים הקרינה היא יותר גבוהה, אין בזה בכלל ספק. ואני רוצה רק להקדים ולומר שאת המסמך הראשון שנכתב לגבי בכלל חשיפה של התלמיד לקרינה אלקטרומגנטית, אנחנו לא מדברים רק על וי-פיי, וי-פיי, טלפונים סלולריים ורשת החשמל, זה בעצם מסמך שאני כתבתי אותו כבר לפני הרבה יותר זמן, לא קרה שום דבר חדש, לא בשנת 2012 ולא בשנת 2013. Okay. ואתם מכירים את העמדה שלי, אני באמת חושבת שאנחנו צריכים לנהוג לפי עיקרון הזהירות המונעת, ואין ספק שאני מסכימה לחלוטין עם עורך דין בך, שהילדים הם האוכלוסייה שלה, אנחנו צריכים לתת את מירב תשומת הלב. אבל אני חושבת שהדיון הזה הוא קצת דומה למה שהיה בזמנו, על האם אנחנו רוצים להשתמש בטלפון סלולרי, אבל לא רוצים אנטנות. זאת אומרת, יש פה איזושהי נקודה שאנחנו... אז אני שואל שוב, האם כיתה עם 40 מחשבים... התשובה היא כן, אבל. התשובה היא כן, אבל. אני מצטערת, אבל בנושא הזה לא יימצאו בפרטים הקטנים. אני גם כן מעדיפה אינטרנט חוטי על פני אלחוטי, ודרך אגב, בכיתה עם 40 מחשבים יש קרינה שהיא גם קרינה מרשת החשמל, שאנחנו לא יכולים להתגבר עליה, מכיוון שהיא פשוט קיימת והיא פשוט שם. זאת אומרת, קודם כל ישנה שאלה בסיסית, אנחנו רוצים את הטכנולוגיה או אנחנו לא רוצים את הטכנולוגיה. ואני גם מסכימה שאנחנו חשופים היום בבית ובפארק הירקון, התארחתי בתוכנית שלכם שדיברנו על זה, שעיריית תל אביב החליטה לרשת היום את כל המתחם הציבורי שלנו למעשה. ואני גם מסכימה מצד שני שבית ספר זה אזור כפוי שהילדים חייבים להימצא בו וחובתנו לשמור עליהם. אבל מה שקורה הוא למשל, אני רק אתן פרט קטן בשביל לסבר את האוזן, אם לא תהיה רשת וי-פיי בבתי ספר והילדים כולם יגלשו על הרשת, בדיוק, על ה-3G, למעשה הקרינה היא הרבה יותר גבוהה מאשר קרינה מראוטר, שהיא קרינה שאנחנו בודקים שהיא תהיה בצורה המרבית. לא, אבל יש אפשרות אחרת. לאסור על ילדים לגלוש בבית ספר, צריך להכניס את הטלפון ללוקר או לתיק או למה שלא יהיה. והמחשבים אחרים מחוברים לרשת רגילה, לא בווי-פיי. אני אגיד לך מה עמדתי שהיא מובעת למעשה בחוזר המנכ״ל האחרון, לא מ-2012 אלא מ-2013. אנחנו חושבים, או אני חושבת, שבכל מקום שבו ניתן לעשות רשת קווית, צריך לעשות רשת קווית. אני חושבת שהעיקרון שצריך להנחות אותנו הוא מזעור הקרינה לילדים. למשל, אני אתן דוגמה.
בכיתה שבה רק המורה משתמשת במחשב, אני לא רואה שום סיבה למה צריך להיות וי-פיי בכיתה הזאת. המורה יכולה לחבר, להתחבר לקיר ולהיות עם רשת חוטית. שוב, או ניתן דוגמה נוספת. כיתת מחשבים, שבה המחשבים הם קבועים, הם בעמדות קבועות, הם בין כה וכה מחוברים לקיר. אני לא רואה שום מניעה לכך שגם האינטרנט יהיה מחובר לקיר. אני אגיד לך, אפילו הלכתי יותר מזה. באתי ואמרתי למשרד החינוך, תשמעו, לא כל שימוש במחשב משמעותו שימוש באינטרנט. ברור, לא צריך אפשר בכלל. להשתמש במחשבים גם ללא אפשרות גלישה לאינטרנט. דרך אגב, אני חושבת שאולי גם מבחינה חינוכית זה יהיה נכון, מפני שילדים בזמן הזה לא יהיו בפייסבוק או במקומות אחרים. אבל, ודרך אגב, בחוזר מנכ״ל הזה אנחנו גם הגענו על הילדים הרכים יותר. זאת אומרת, אמרנו, לא צריך להיות וי-פיי בגני ילדים בכלל, ובכיתות א' עד ג' הגבלנו את זמן. אבל את אומרת, בכל השעה זה לא קצת. אבל אני אומרת, ישנם הרבה מאוד מצבים שבפועל, אם אנחנו לא נאפשר שם אינטרנט, שהוא אינטרנט נכון, שבנוי בצורה הנכונה, אז החלופה תהיה הרבה יותר גדולה. אתם לא מכירים את הדברים האלה? ואני, שוב, אני כן בצד שלכם, אבל אני... גם אני, דרך אגב. אני יודע. לכן אני אומר, יש בזה המון היגיון, מה שהיא אומרת. אנחנו מכירים היטב את הדברים האלה, אבל מה שאנחנו טוענים, שאנחנו בעד הפרויקט כמובן, רק הוא צריך לעשות באמצעות רישות קווי, סיבים אופטיים, שלמשל, שגם ישביחו את איכות, את האפשרות של מהירות גלישה גבוהה יותר מאשר בווי-פיי. עכשיו, משרד החינוך למעשה אימץ את כל המלצות ועדות המומחים, הוציא חוזר, הוציא מסמך. ולא מתייחסים לזה. לא, הוא בעצמו, הוא אומר, מה שהעתירה כוונה נגד ההתנהלות של משרד החינוך, שאומר... לא, אבל לא מתייחסים לחוקות שלו עצמם. מילים לחוד ומעשים לחוד, זאת הייתה העתירה. כי מה שאמר משרד החינוך, צריך לפעול לרשת קווי. זאת הייתה ההמלצה של משרד החינוך. וכרגע בגץ כמו... בפועל הוא עשה הפוך, ואנחנו באנו ואמרנו למשרד החינוך, אתה צריך לנהוג אחד משניים. אם אתה סבור שזה לא מסוכן, תודיע לציבור שזה לא מסוכן, ותיסע גם באחריות אחר כך לנזקים שיגרמו לחלילה לתלמידים כתוצאה מזה. אם אתה חושב שזה מסוכן, ואתה אומר שזה מסוכן, תנקוט בכל אמצעי הזהירות למנוע את זה. כן, ובגץ כרגע כאמור, החזיר את הדבר הזה לפתחו של משרד החינוך. מילה שלך לסיום. כן, אני רוצה לומר שזה קצת דומה לדיון שהיה בזמנו על האנטנות. כשכולם השתמשו בטלפונים סלולריים ולא רצו אנטנות, ולקח זמן להבין שרישות נכון של אנטנות למעשה יגן עלינו. אני אומרת כאן את אותו דבר. קודם כל, אני לחלוטין איתכם. אני בוודאי ובוודאי שחושבת שצריך להימנע מחשיפת ילדים לכל קרינה בלתי מייננת שהיא. אבל נכון, בדיוק. תודה, חברים. טוב, צריך תגובת משרד החינוך. בוא נאמר אותה שלא נסתבך. בית המשפט העליון הוציא צו על תנאי למדינה בעתירה, כי עליהם לנמק תוך 3 חודשים מדוע לא יפעל משרד החינוך בהתאם למסמך שהוצא על ידו. המשרד יבדוק את הנושא בהתאם להחלטת בית המשפט. יצוין שבית המשפט לא מצא לנכון להוציא צו ביניים לבקשת העותרים. הנה אמרנו גם את זה.